שלום, אני טל. ואני דניאל, טמטרם. סדרת סרווייבל חדשה במולטיפלייר. כן, מצאנו איזה סרבר כזה. דווקא סרבר נחמד, אין פה הרבה שחקנים. טוב, אז בוא נתחיל ללכת. בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. לפה, למה לשם? פה זה יותר טוב. בואו שתביא לי טוב, אל ג'ר. תתבכיין. יש לך חפצים? אתה בטוח שאין לך כלום? לא, אין עליי כלום. מתחילים מאפס. טרילילי וטרילילה. אנחנו הולכים פה בוורזון. איזה לא בטוח זה, אנחנו בוורזון. Warzone, not safe place to be. איפה עצים? אבל בקושי יש בסרבר הזה עצים, יאללה, זה מפרפן. תזהה שם אנדרמן, אל תסתכל עליו, אז הוא לא יעשה לך כלום. אנדרמן. בוא נלך להגיד לו שלום. בוא תסתכל, יש פה שתי זומבים. טוב, אני אעבור ביניהם. 3 זומבים. וכולם בוא הולכים נעזור עליי. לך. אתה פיק זומבי, אתה חבר שלהם. למה? נו, הם לא מתים, למה אין לנו חרב? אני הולך למות. יש לי 4 לבבות. זוז. אנדרמן, אל תסתכל לו בעיניים. אל תסתכל עליו בכלל. מה? איזה יופי, מה אתה זורק אותו עליי? יש, אני אוכל את זה. אני לא אוכל את זה. זה לא טוב. טוב, בוא לשמה. למה? באנו משם. יש שם אנדרמן, אל תסתכל עליו. מה אתה עושה? למה אתה מסתכל עליו? לא באנו משם, יצמבל. הוא לא מסתכל עליו, אני רק הולך לידו. כאילו זה יותר טוב. נו, בוא כבר. טוב, אני לוקח פה את האבנים. לא, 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 למה נפלתי לפה? יש פה. טוב, נראה. לא, נו, אנחנו... הנה. רומס. אוי, נו, קריפר וזומבי. טוב, אני אשלח לך TPA. איך קוראים לך? אתם. מה, אתה לא זוכר? אתם. בוא נזרוק על מישהו ביצה. היא הוציאה ביצה, אני פשוט לא... לא, אז אני זרק אותה. לא יכול. עדיין יש שם אנדרמן? אין שם אנדרמן. נו, באמת. מה זה אתה? לא. קריפר התפוצץ עליך? לא, הוא התפוצץ לידי. הוא התפוצץ על העץ הזה? איפה אתה בכלל? לא, הוא לא התפוצץ על העץ הזה. איפה אתה? אני פה המשכתי, מה, אתה גיי. נכנס למערה הזאת? איזה מערה? נראה לי לא המשכנו לאותו צער. עוד, יש פה קריפר. בואנה, קריפרים אוהבים אותי. לא, יש פה גם סקלטון. יש פה 2 קריפרים. גם סקלטון יורה בי. למה סקלטון יורה בי? אני ארוג אותו. אימא'לה, אם אני אצליח. יש לי חצי חיים. אני מת. יש לי מינוס 10 פאוור. יש לי מינוס 3 פעם. איזה פייל זה למות על הפרק הראשון. טוב, יאללה בוא. אל תעשה עליי TPA, זה מלכודת. למה יש פה מלכודות? לא יודע, כי האדמינים האלה מאפנים. טוב, רק אל תתקרב לסקלטונים. אמרת לי שרדת להגיד את זה. תהרוג אותי, תהרוג. אמרת להרוג אותך, כי זה יפה. תהרוג איתי אותו. הנה, למלכודת. בוא. בוא, תמשוך אותו. הוא לא יכול, זה גבוה מאוד. בוא לפה. אתה מרביץ לו, בגללך הוא לא בא אליי, בוא לפה. בוא לאיפה שאני, כי ככה הוא לא מגיע עם החצים. זה יופי, אוי נו באמת. איזה פיילים יצאנו. זה הכי פייל בעולם, בוא לפה. פעמיים, פעם שלישית גליד בוא אותה. לפה, לאן אתה הולך? אני הולך לפה. אתה לא לידי בכלל. איפה אתה? איפה? הנה אני. איפה אתה? אני... אתה לא בסרבר בכלל, איפה אתה? פה. איפה זה פה? יצאתי כבר.
לאיזה צד? איפה שאתה תפסת מלכודת. אין לי מושג איפה זה. תעשה עליי... יואו, איזה עילגת. לא, אני לא עושה תעשה- TPA, אני לא עושה TPA, זה לא טוב. טוב, יא גבר, טוב. טוב, בוא נלך לפה אולי. טוב. הנה, רגע, בוא למלכודת עם הדלתות. אתה במקום עם הדלתות? כן, תמשיך ישר שמאלה, ישר שמאלה. איזה ואז פירוט. שמאלה. הנה אתה. עוד פעם, בקצה. ראיתי את השם שלך. הנה. יש שם אנדרמן? או שזה סקלטון? יש שם אנדרמן. אל תסתכל. שם האנדרמן, אל תסתכל עליו. אנדרמן! בוא נלעץ עליו מבטים. עוד סקלטון, איך אני שונא אותם? טוב, לפחות יהיה לנו פה. אוי, אנדרמן, הסתכלתי עליו. אוי, בוא... סקלטון, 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 בוא נהרוג סקלטון. זהו, זה נמאס לי מהסקלטונים האלה, זהו, זה, אני לא הולך לוותר לו, אני הולך להרוג אותו עכשיו. לא, ואתה מרביץ לי אבל. יש פה החץ שלו. מגיע לו. סקלטון דווקא. הרגת אותו? למה עשית בורנים? רגע, ברגע שאני מוצא עץ, אנחנו לוקחים ממנו את הדברים, שנתעלים. נו באמת. אוי, נו באמת, זהר, יש פה מלא מפלצות. אבל הם מפלצות יש שם כל כמה כבישים. איזה נובים אנחנו יוצאים? אנחנו לא יוצאים, אנחנו באמת נובים, התחלנו לפני חודש. טוב, מה, כן, הבנתי זה- של מי השטח הזה. אני לא אוהב את זה כל כך. מה אתה לא אוהב? של מי השטח הזה. זה פשוט אה. לא הוגן. קלוד בית. אני נכנס לבית. יש לו סקלטון. סקלטון. איזה קקה הוא. למה הוא בא אליי, הסקלטון? סקלטון. פה למים. סקלטון. יופי. אני נפלתי למים. עיכבתי אותו. עכשיו הוא יורה בי בגללך. אם אני מת עכשיו. אתה מת. לא, אני לא מת, לא, אני לא מת, לא, אני לא מת, לא, אני לא מת, הרגתי אותו. טוב. יש לך עצמות? לא. זה גם... הוא אשכרה... לפחות אני יש יכול עליך לסרב. מלא חצים, זה מה שאני יכול להגיד. זה מה שיש עליי, כן. אין לי גם אוכל. טוב, איפה זה לא מבושל? אומרים כי אני בא. נראה לך יחשבו שאני ילד קטן. לא יחשבו. כולם כבר יודעים. למה אתה מרביץ לי? אין לי עכשיו חיים, יש לי כולה 2 חיים. לא. כלב! לא התכוונתי. תאמת, נתקעתי פה. כבשה יא טמבל. אי אפשר להרוס פה את האדמה, זה וורזון. זה לא וורזון, איזה יופי. כלב. תאמץ אותו, יעזור לנו להילחם. תאמץ אותה, אין לי חצי, אין לי זה. מה אין לך עצם? אמרת הרגת את הסקלטון. לא קיבלתי ממנו עצם. יופי, איזה גבר. תהרוג אותו אתה. לא הורג אותו, טמבל. תיקח אותו אתה, תעלף אותו אתה. יש פה כבשה, חומה. יש פה גם... יש פה עוד כבשה רגילה. מה אכפת לי? ויש קח פה- יש אותם. פה גם בית. אוקיי. אז זה לא קח בית. אותם. אני לא בטוח אם זה בית. יש פה פשוט... תמותי כבר. פשוט תפלי לתוך הבור הענק הזה, זה לא משנה כל כך. לא, למה? יש איזה ציית. יכולה לעוף סתם. היא לא יכולה לעוף, היא פשוט יכולה ליפול ממקום גבוה ושלא יקרה לה כלום. יש לי וול. עכשיו נתקעתי פה. יש לך ווד? וול. אלק, יש פה עץ. זה לא עוזר לי. כי אני נתקעתי פה. כבר לא נתקעתי פה, איפה אתה? יש לי שתילים. איפה ויש אתה? לי 3 למה אתה מתקדם דשן. בלעדיי? אתה ליד הכלב עדיין? לא, אבל בוא תעזור לי, הפעם סוף סוף מצאתי פה עץ ויש לי 3 דשן. אתה ליד הבית הזה מהאדמה? עבודה, הנה שולחן עבודה. יש פה מישהו שהיה פה, זה לא טוב. אתה עברת את הבית הזה, עם שעושים מהאדמה? בוא קודם כל תעזור לי לקחת את העץ ששתלתי פה. הנה, הנה, יש פה כמה עצים. אני יודע, אבל אני שתלתי פה אחד. תעלי נעץ בתוך... אבל זה עץ של מישהו. אתה רואה? אז הנה. איך זה אצל מישהו? אי אפשר לשבור אותו. איפה אתה? אתה רואה אותי בכלל? תעשה עליי TPA, טמבל. שונא את זה. יואו, איזה מסכנים אנחנו עושים TPA. יואו. עוד מעט. נו, תאשר. אנחנו ממש ילדים מסכנים. בסדר, זה מולטיפלייר, אין מה לעשות. זוז. איך הגעת כזה כל כך רחוק?
אתה לא יכול לבקש פשוט שיביא לך משהו? טל, בוא. קח. עשיתי לך עץ, קח תקרות אותו. איזה ילדים מסכנים אנחנו באמת. עשיתי לך עץ ליום הולדת. איזה לאג. אני הרגע קראתי אותו זה והוא לא נראה נקרא. כמו עץ קריסמס העץ שיצא לך. בגלל שיש שלג מסביב? איזה גזען אתה. לא קשור לזה, הוא פשוט נראה כזה. תסתכל עליו מהצד ותגיד לי שהוא לא נראה. זהו, שכבר אין עץ. שלי נראה ככה עכשיו. איפה אתה רואה שלך? הנה, העץ הזה. זוז! איזה באס. אין לי אוכל, זה לא טוב. טוב, אני הולך לצוד לנו קצת אוכל. תפיק זומבי. אתה לא צריך לאכול, תפיק כנראה זומבי. שנסיים כאן את הפרק. מה אתה אומר? נסיים פה את הפרק, נתקדם טיפה שהם לא ישתעממו. טוב, אז וואי, זה הפרק הכי פייל. טוב. בעולם. לילה טוב, ופרק פייל יצא לנו, אה? כן, לילה טוב, תלוי מתי אתם רואים את זה. ביי.